הלו, שמעתי ששבוע אבי הולך להיות מטורף. מה? שבוע אבי. תשע מתחיל להתארגן, לפני 8 דקות הפעולה התחילה, 7 חבילות של עוגיות, 6 מתוכן גמורות, 5 סקה שנפתחו ברחבה, 4 שפות, לשן הטובה, 3 מתפוסות, שחרים בשפה, חייב לתפוס בשפה הכפולה, חייב לתפוס בשפה הכפולה, חייב לתפוס בשפה הכפולה, חייב לתפוס בשפה הכפולה, חייב לתפוס בשפה הכפולה. 2 אפשרויות ליעדים מועדון או בית, בוחר את המועדון כי זה השבוע ושבוע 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 ושבוע. סקאי אסיאתי, יש ששמעתי עלייה פנטסטי, אמרתי סדבה, נתנו לי קציצות, אם נפתח גוריה, יש ישיבות, כל 50 מוציאים בובה, כשחניך מגיע אומרים אל תיגע, פתאום קולט שאחרונה בסדרה, תביאו תמונות. אם אלמה ראיתי את החמורים, עמיתו מגיע בונה את הפרוטים, רצו בחול עם חברים, ששחררת רגע נוגה כל הקירות. 9 מתחיל להתארגן, לפני 8 דקות הפעולה התחילה, 7 חבילות של עוגיות, 6 מתוכן גמורות, 5 סקה שנפתחו ברחבה, 4 שפות, לשן הטובה, 3 מתפוסות, שחרים בשפה, חייב לתפוס בשפה הכפולה, חייב לתפוס בשפה הכפולה, חייב לתפוס בשפה הכפולה, חייב לתפוס בשפה הכפולה. 2 אפשרויות ליעדים מועדון בית, בוחר את המועדון כי זה השבוע ושבוע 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 ושבוע. לא על הקירות ולא על הספות, בכל יום חמישי שולחים את המרצפות, אוריה לא קם על הריצה בזמן שלא ניסים, מה נבוא חזר מהפנימיה, כן, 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 יאללה. גבו